ברשות מוריי ורבותיי, שני הלכות אולי קודם ואחר כך אולי קצת משהו על הפרשה. פשוט אני קיבלתי התראה מהרב גדעון, פשוט הוא לא יכל להגיע, הוא ביקש שאני... אברהם חנסן. מרן, גאור החיים סימן, קמ"א, סעיף א', כמדומני, כותב, מי שעולה לתורה חייב לברך את הברכות כמובן, מברך ברכה ראשונה אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו, ואחר כך ברכה שנייה שנתן לנו תורתו, תורת אמת. מרן אומר, צריך להגיד את הברכות בקול רם. קול רם. דבר נוסף שמרן כותב, זה אולי הרבה לא שמים לב, שמי שעולה לתורה חייב בעצמו לקרוא עם החזן מילה במילה. זאת אומרת, יש לנו שבעה עולים, הכהן שעולה לתורה לקרוא, אומרים כהן בכבוד, הוא חייב לברך את הברכות בקול רם, ואחר כך הוא קורא וידבר השם אל משה לאחרי החזן מילה במילה. אומר מרן, אם הוא לא קורא איתו, ברכותיו לבטלה. הרבה לא שמים לב, או שהם מתעייפים, או שהם מתעצלים לקרוא עם החזן מילה במילה. לפי מרן, אתה נכנס לבעיה של ברכה לבטלה. ואם תשאלו... הוא לא יודע לקרוא את זה, לא, אז שיגיד עם החזן אחריו, החזן אומר מה ידבר, יגיד איתו מה ידבר. זה הוא יכול להגיד. הוא קורא מה אל החזן. או, אז במקרה כזה... לא, זה שאני רוצה לדבר עכשיו. מה שכבודו אומר, יש פתרון, על זה נאמר חכם עיניו בראשו, יגיד לחזן, מחילה מכבוד החזן, אני מבקש ממך, אני קשה לי, תקרא לאט לאט קצת. אז אם הוא קורא איתו מילה במילה לאט לאט, אז הוא כן יכול להדביק אותו כמו שאומרים. אלא אם כן עד מהרה ירוץ דברו עם החזן. כן. אבל אם הוא מבקש ממנו, הוא יכול לקרוא איתו מילה במילה אחריו. הוא אומר, מה ידבר? הוא יגיד, מה ידבר? הקהל לא יצאו איזה חובת... יש 200 אנשים. לא, הוא ברכותיו לבטלה. מרן אומר ברכותיו לבטלה. הציבור שומעים את הקריאה, אבל הוא למעשה... אבל הוא שליח שלו. נו, תכף אני אסביר. מעיקר התקנה הייתה... שכל אחד ואחד שעולה, הוא קורא בעצמו. עד היום התימנים, אמר לי תימני אחד בבית הכנסת, כבוד הרב, אצלנו אין דבר כזה, נכון או לא? אני מתפלל איתם עליהם. כן, כולם, מי שעולה, הם מקטנותן לומדים אצל המורי, אין דבר כזה. כל אחד ואחד שעולה, הוא קורא בעצמו את הכ... רק לפעמים עושים לו איזה סימון, תזכה למצוות, יעבדו חמים. הדור של היום עלה כבר איפה... לא, יש גם היום, ברוך השם, יש, גם היום לומדים. גם היום יש. אז באמת מעיקר התקנה הייתה שכל אחד ואחד שעולה צריך לקרוא בעצמו בתורה. אבל מה? כתב הרמב״ם, בגלל שיש כאלה שלא יודעים, אז כדי שלא לבייש, אז לכן עשו תקנה שיש חזן והוא קורא לכולם. אנחנו יודעים, קיימא לן, ששומע כעונה. זאת אומרת, אם עכשיו יש פה ציבור אפילו של 100 איש, 200 איש, ציבור גדול. דיינים לא קוראים בספר. אה? דיינים. אה. אתה מבין? זה הבעיה שלא למדו את זה מקטנות. נכון, נכון. רק מקטנות, אם הוא למד, הוא יכול להמשיך כל החיים. נכון. אבל אם ככה הוא יבוא ללמד בקרא, זה לא נכון. נכון שזה קשה, אבל בכל גיל אפשר. להקשיב לקריאה, כן. אז קיימא לן, בכל התורה כולה, שומע כעונה, יש פה ציבור גדול של 400 איש אפילו, יש חזן אחד, יש לו קול חזק מפורת יוסף, קורא את המגילה וגם את הברכות, כולם יוצאים בידי חובה מדין, שומע כעונה. אז אם כן, למה פה בקריאת התורה אנחנו אומרים שאם הוא לא קורא עם החזן מילה במילה,
אומר מרן, יש חשש לברכותיו שלא יהיו ברכותיו לבטלה. למה אנחנו לא אומרים פה שומע כעונה? התשובה היא, ככה כותבים האחרונים. מה זה שומע כעונה? שומע כעונה, זאת אומרת, זה, אתה אומר, זה כמו שאני שומע כעונה. שהחזן עצמו... החזן עצמו קורא, ואני עולה, זה כאילו שאני קראתי. אבל פה בקריאת התורה לא אומרים, למה? זה גם המטרה, זה... אדם לא סומך, לא... הוא יודע שהוא לא בא לכתחילה לקרוא. הוא לא קורא בקול, וגם בשקל. לא משנה. לא משנה, העיקר הוא שהוא קורא. אבל השאלה היא למה הוא צריך בכלל לקרוא? למה שכמו בקריאת המגילה, אני יושב, כל הציבור שומעים, ויוצאים ידי חובה מדין שומע כעונה. למה פה לא עושים, אין את הדין של שומע כעונה. מי, החזן? כן. להלכה, מי שיש לו מגילה כשרה, הוא יכול לברך גם בעצמו, נכון? הוא יכול לקרוא, אבל פה הוא שומע. יפה, למה לא נגיד שומע כעונה? גם אם הוא לא יודע לקרוא, אבל אני שומע אותו. מה הבעיה? אם אני שומע אותו, מי דין שומע כעונה? שומע כעונה, אתם יוצאים בקולות של קריאת המגילה, לא אם יושב ברכה. בסדר, ברכות הוא בעצמו מברך, על זה לא דיברנו. הברכות הוא בעצמו מברך, כמו שאמרתי, ישר בחר בנו. אבל בקריאה, למה לא נגיד שומע כעונה? המשנה ברורה ככה מביא בעוד כמה אחרונים, שדין שומע כעונה זה נאמר במצווה שהיא של רבים. זאת אומרת, כמו שאמרתי, מגילה, יש מצווה שברוב המדרת מלך, ולכן ברגע שאני מברך ומשמיע לציבור, יוצאים ידי חובה. מה שאין כן בקריאת התורה, המצווה היא בציבור. אין מצווה על יחיד לקרוא בתורה. לצורך הדוגמה, אדם בא לבית הכנסת לשבת ונרדם בקריאת התורה. עכשיו הוא בא אליך אחרי התפילה, אומר לך, כבוד הרב, אני נרדמתי. רק החזן התחיל להגיד קדיש של המשלים, התעוררתי, חצי מהקריאה לא שמעתי. אני צריך ללכת עכשיו לבית כנסת אחר כדי לשמוע או לא. ההלכה היא, הוא לא חייב. למה? כי דין של קריאה בציבור, זה נאמרה לציבור ולא ליחיד. זאת אומרת, אדם שהוא היה אנוס, כגון לא עליכם, אדם חולה, צריך להתפלל אמנם. צריך להניח תפילין, ציצית כמובן, אבל הוא לא יכול להגיע לבית הכנסת. הוא אומר, רגע, אבל כבוד הרב, אני רוצה לשמוע קריאת התורה. האם הוא חייב ללכת להתעמל לשמוע קריאת המגילה, קריאת התורה? הלכה היא שלא, למה? כי קריאת התורה, דין שקריאה בתורה, זה דין על ציבור, לא על יחיד. לכן, יחיד, כמו שאמרתי, שהתאמנם באמצע קריאת התורה, אפילו שרק התחיל הכהן לעלות והוא כל הקריאה נרדם, אין לו חיוב ללכת ולשמוע את הקריאה במקום אחר. אם הוא רוצה להיות חסיד וכדי לשמוע את עיקר התקנה של משה רבנו, הרי משה רבנו תקן לעם ישראל לקרוא בתורה בשבת, תקנת עזרה זה שני וחמישי, ומשה רבנו תקן לעם ישראל כדי שישמעו את התורה. אם הוא רוצה לעשות כתקנת משה, תבוא עליו ברכה. אבל מצד הדין הוא לא חייב ללכת ולתרוח ולשמוע קריאת התורה שלו. מה שהרב הזה, הם מפסידים משהו כמו שהוא עוד. חסידים כמו שהרב הזה. טוב, תבוא עליהם ברכה. אבל... כן, אבל קודם כל צריך לדעת, אסור לצאת באמצע הקריאה. אז לא, אז בין עולה לעולה. בין עולה לעולה יצא, כן. זה... אבל גם שם אתה אמרת, לא, איך הוא ישלים? איך הוא ישלים? לא, כן. החזן המשיך הלאה, אין מה לעשות. לא, זה לא מועיל. מה שכן הוא קורא מהחומה, זה שני המקרא ואחד תרגום. אדם חייב, מרן בסימן רפ"ה, מרן פוסק, חייב אדם לקרוא שני המקרא ואחד תרגום. יש אנשים שחושבים שזה מילה דחסידותא. לא, אני לא קורא שני המקרא. מה זה לא? אתה מניח תפילין כל יום? מניח או לא?
בוא, פעם הרב גלינסקי עליו השלום. שמעתם על הרב גלינסקי? בוא, כל הזמן מזכיר. כן. מהשואה. כן, נכון. כל הזמן מזכיר. הוא ניצל. אז הוא פעם רצה להמחיש מה זה מצוות. מצוות תפילין. בגלל שהזכורו את זה, אז אני מספר לכם. אז הוא אמר, אם יבוא עכשיו לבן אדם, יגידו לו, אדוני, בוא, אני נותן לך מיליון שקל, אל תניח תפילין יום אחד. מישהו יסכים? מה אתם אומרים? הוא מקבל מיליון שקל. יסכים? אם הוא לא... לא, יום אחד, יום אחד, אל תניח תפילין, אתה מקבל מיליון שקל. מיליון שקל. אה? נכון? בסדר, עכשיו תכלס. הוא אומר, אני נותן לך 10 מיליון. מצווה אחת, מצווה אחת, יום אחד אל תניח תפילין, אתה מקבל ממני 10 מיליון דולר. יש בן אדם שיהיה מוכן להפסיד מצוות תפילין יום אחד, אבל אתה מקבל 10 מיליון דולר. מה אתה אומר? אתה מוכן? למה לא? אתה מקבל 10 מיליון דולר. אז מה, מי שאין לו מוכן ככה לוותר על המצווה? לא. כמו שאתה לא מוכן לוותר, אף אחד לא מוכן לוותר, נכון או לא? אף אחד לא יהיה מוכן לוותר. גם אם יהיה חובות, שום יהודי לא מוכן לוותר על המצווה. מחילה, תשים מזוודיים, כמו שאתה אומר, 10 מיליון שקל, ואז תשאל את השאלה הזאת. מי רוצה את זה? ואז נראה. אני חותם לך שאף אחד לא מוכן, אין. יהודי זה יהודי. לא, יהודי, אני אומר, יהודי חם, בשום פנים ואופן לא יוותר על מצוות תפילין אפילו יום אחד. אני אסכים. גם לא. אם יש לו אהבת התורה ואהבה לקדוש ברוך הוא, איך אנחנו קוראים בשיר השירים? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, שום דבר, לא יעזור שום דבר. ברגע שיש תורה ומצוות, מה זה כסף? זוזים, הגמרא אומרת, זזים מפה לפה. אז אומר הרב גלינסקי עליו השלום, אם אתה אומר שבן אדם שבוא אני אתן לך 10 מיליון דולר, יום אחד אל תניח תפילין, אתה לא תשמע לו. אבל למה שאתה מניח תפילין, אתה לא מרגיש, אין לך שמחה כזאת גדולה. אין לך את ההשתוקקות, היום הרווחתי 10 מיליון דולר, הנחתי תפילין. היום התעטפתי בטלית, הרווחתי עוד 10 מיליון. למה אין לנו את הרגשה ואת השמחה הזאת בעבודת השם? לפעמים אנחנו עושים את זה חלילה וחס מתוך כפייה. למה? אתה צריך להרגיש, לא חלילה וחס כמצוות אנשים מלומד. או, זהו, זה הבעיה פה. וזה הנביא צועק, ותהי מצוותם אותי כמצוות אנשים מלומד. זה הבעיה. ועל זה אנחנו צריכים לעבוד, שבאמת המצוות שהאדם עושה אותם יום-יום לא יהיו עליו כמסע חלילה וחס, אלא כל יום ויום בשמחה. היום הקדוש ברוך הוא נתן לי בריאות, נתן לי נשימה, נתן לי חיים, נתן לי ראייה. כמה צריך לדעות לקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים לקום בשמחה, לניח תפילים בשמחה, וכן על זה הדרך במצוות. טוב, זה היה דרך אגב. אז נחזור למה שאמרנו, שמצוות קריאת התורה היא מצוותה בציבור ולא ביחיד, ולכן בזה אין דין שומע כעונה. אז נסתכל רבותיי, אדם שעולה לתורה, כמו שאמרתי, חייב להגיד את הברכות בקוראן וגם את הקריאה לקרוא עם החזן מילה במילה. עכשיו, יש לפעמים אנשים שהם לא יודעים את כל כך את ההלכות, אז כדאי מאוד שאני הולך לפעמים לבתי כנסת, אני דורש, או בימים נוראים שאני חזן, אז אני אומר להם, רבותיי, את ההלכה הזאת לפני הקריאת התורה. רבותיי, כל מי שעולה לתורה חייב לקרוא עם החזן מילה במילה. זה הכי טוב. אבל, והיה... החזן ממהר, אתה לא מספיק להגיד חצי, והכל נהיה... לא, בסדר, מדובר שהחזן הוא ירא שמיים, יודע לעשות נתון מתון, מילה במילה, הכל טוב ויפה. מה קורה במקרה שאתה לא מספיק? תלך למידיה שמתאים לך. טוב, כרגע זה משליך. אם במקרה והחזן, זאת אומרת, הקורא בתורה רואה שהעולה בתורה לא מיניה ולא מקצתיה, גם כשאתה אומר לו לקרוא איתך, הוא לא קורא איתך. מה לעשות במקרה כזה? או... יש מקרה אחר, ועמך
כולם צדיקים, נכון? כל המשרד צדיקים. חסידים, אנשי מעשה, ברוך השם. אבל יש, רחמנא ליצלן, מה לעשות? יש גם כאלה שחשופים לתקשורת והם רחוקים מתורה ומצוות. עדיין יש להם עדיין קשר לבית כנסת, אז הוא בא להתפלל מתי שיש לו אזכרה של, של אבא שלו. פתאום אתה רואה אותו מוציא איזה כיפה מקומדת, שם על הראש. דבר טוב, לא חלילה וחס שאנחנו מזלזלים. טוב לפחות ש... איך אומרים, אבא מזכיר לו לבוא לבית הכנסת פעם או פעמיים בשנה לכבוד. אני מכיר כאלה שבאים, אתה רואה פתאום שבוע שלם, הוא בא ואומר קדיש, בסדר, לא שאנחנו מזלזלים, השם יחזיר את כולם בתשובה שלהם. אבל הוא עכשיו עולה לתורה, יש לו הזכרה, הוא אומר אפילו אני מוכן לקנות את העלייה, הוא קונה אותה בהרבה כסף. זה דבר גדול. הוא לא יודע עכשיו, צריך לקרוא עם החזן, וגם אם אתה אומר לו, לא, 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 לא עוזר כלום, לא יודע כלום. מה עושים? במקרה כזה, החזן יברך בעצמו את הברכות. תשמעו רבותיי, הרבה הרבה לא שמים לב לזה. החזן בעצמו יגיד גם כן את הברכות כאילו הוא עולה, ואז הוא קורא בעצמו ממילא, זה שעלה, הוא כמו... כמו שאומרים, הוא יכול לברך איתו כאילו. הוא מברך, אנחנו מדברים על הקריאה. העולה הוא לא קורא איתו. העולה אבל כן מברך. מברך, אבל הוא לא קורא. בסדר. מה לעשות? החזן יברך איתו. החזן אומר גם את הברכות. לא איתו, הוא אומר, הוא עולה בשקט, בשקט. הוא לא יפגע, הוא לא ישמע. הוא יגיד בשקט, שלא ישמע. ואז יוצא שהקורא בתורה, החזן הוא קורא וגם עולה. והעולה ההוא, כמו שנגיד, עומד, אבל... אז הברכות של ההוא לא לבטלה? אנחנו לפעמים, לפחות מצילים אותו, שאני העולה. הקורא, החזן הוא המברך. יותר טוב. אבל הקורא כנראה... המקרה הזה, רבותיי, הפתרון הזה שאנחנו נותנים, הוא גם טוב, אם במקרה בא אדם שחלילה וחס רחמנא ליצלן מחלל שבת. אז אנחנו יודעים, מחלל שבת בפרסיה, הוא לא מצטרף למניין, נכון? מה זה מחלל שבת בפרסיה? אם הוא נוסע בשבת בפני עשרה, זה נקרא מחלל שבת בפרסיה. רחמנא ליצלן, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולם בתשובה שלמה. מה זה עשרה? אז יש עשרה, יש עשרה אנשים. אז זה נקרא מחלל שבת בפרסיה. אם הוא נוסע... רואים אותו, כן. נו, במכונית ודאי שרואים אותו. אומרים אם הבן אדם הזה רואה את הרד, הוא מהר מורד את הסיגריה. אם הוא מתבייש, זה בסדר. אני מדבר אבל, רחמנא ליצלן, אם חלילה וחס, הוא, כמו שאומרים, לא אכפת לו, מסכן, זה נקרא מחלל שבת בפרסיה, בדינו יין נסך, אם הוא מזג לך יין, אסור לך לברך על זה הגפן, ובשבת, אתה לא יכול להעלות אותו לבית, למניין עולים, הוא לא מצטרף גם כן לקדיש, אתה לא יכול לצטרף אותו לעשרה. אבל הוא עכשיו בא לבית הכנסת, יש לו הזכרה של אבא שלו ושל הסבא שלו. הוא אומר, אני קונה עליית משלים, אפילו 1,000 שקל, הוא קונה לו, יש לו כסף. או הוא רוצה עליית מפתיר, או כל עלייה אחרת, קונה, הגבאי רוצה כסף. מה אכפת לו? מה אנחנו עושים במקרה כזה? אני מוסיפים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. יפה מאוד, אתם חכמים, ברוך השם, יודעים הלכה. אז ההלכה היא באמת, אם אפשר לעשות וגם העולה, זאת אומרת, שהיהודי הזה שהוא, השם יחזיר אותו בתשובה שהוא מחלל שבת, לא להיות, שהוא לא יהיה בתוך השבעה עולים, הנה מה טוב ומה נעים. אז גם האלה את השבעה אנשים כשרים, גם מוסיף. אבל אם יש... הוא קנה שלישי, אתה לא יכול להגיד אותו שום מוסיף. לא, הוא יעלה שלישי, אבל עוד אחד, תעלה ממקום, עוד אחד, עוד אחד. כאילו במקום שבע, שמונה, בשביל שאנחנו עושים. הכל טוב ויפה, אם זה אפשרי, אבל יש בתי כנסת, חביבי, רק שבע. אין דבר כזה, חוק ולא יעבור, אנחנו בשעה 10, סוגרים את הבית כנסת, לא משנה לנו מה קרה, מה, לא, אין. מה לעשות? עושים על הפרשה. אה?
אבל אין, הוא מעלה רק שבעה, לא מעלה, לא מעניין אותו. אני מברך, אבל לא, אבל אין לנו שבעה עולים קשרים. רגע, המחנה, נגיד, הוא שלישי היה. כן. אין בעיה בקריאה, הבעיה היא בברכות, אנחנו צריכים שבעה עולים שיעלו לספר תורה. העולה הזה עכשיו, המחלל שבת הזה, אני לא מחשיב אותו, נכון? יפה מאוד, אז יש לנו רק שישה עולים, אין לך שבעה עולים. במקרה כזה אנחנו עושים את התקנה שאמרנו, שהחזן בעצמו, הוא עולה ואומר את הברכות וקורא בתורה, ובסוף יעשה לו השכבה, והכל בסדר גמור. אתה גם לא פוגע בו. כן. נכון, זה לא לפגוע בבן אדם. החזן עולה שביעי. לא, החזן עולה איתו ביחד. עולה איתו ביחד, מברך את הברכות, קורא בתורה. החזן, מברך בשקט. אז גם עלו שבעה, וגם הוא, המסכן הזה שעולה, גם זה. אבל יש מקומות לא מעלים, אומרים אתה ראשון שני, חמישי, כמחנת ידו. בסדר. אז זה לא יעזור, אם בא עכשיו מחלל שבת, רחמנא ליצלן, נכון? הוא אומר לך, תשמע, יש לי אזכרה. אבל יש לי אזכרה, לא תיתן לו עלייה. צריכים לתת לו עלייה, אנחנו צריכים לקרב אותם. לפעמים הם מסכנים, לא יודעים מה זה חומרת שבת, מה זה עונג שבת, הם לא יודעים. אז אנחנו לא צריכים לדחות אותם. אם הוא בא לבית הכנסת, מצד שני, צריך שמאל דוחה וימין מקרבת. אתה לא יכול להגיד לו, תשמע, אתה מחלל שבת, תלך, מה פתאום? אי אפשר. אז זה צריך לעשות בחוכמה שהחזן יהיה אדם שהוא מבין, שהוא יודע איך לקבל אנשים, ועל ידי זה שלא תצא תקלה מתחת ידינו. לא, אבל אצלנו היה מעשה שהחזן, כלום היה חזן, עד שנודע שמחלל שבת. שהרב אמר, שחייב להגיד לו. מה להגיד לו? השם יחזרנו בתשובה שלמה. טוב, רבותיי, עוד הלכה אחת וכמה שישאר זמן משהו על הפרשה. עכשיו ימי הקיץ, זה הלכה שמאוד מאוד הרבה שואלים אותה. אדם רוצה להתרחץ בשבת במים חמים, האם מותר או לא? אז יש גמרא בשבת, הגמרא בשבת אף למתת עמוד ב', יש גמרא שאומרת, לפני שחכמים גזרו, אדם היה יכול להיכנס לבית המרחץ להתרחץ, לא היה בעיה. היו מחממים מים לפני השבת ואנשים היו באים ומתרחצים בשבת, לא היה בעיה. אבל היו הבלנים, אלה שהיו אחראים על הבית מרחץ, ראו שבאים הרבה מסות של אנשים, באים הרבה, ויש פול, יש כסף, חבל להפסיד את הביזנס, יש הרבה אנשים, היו הולכים ומוסיפים עצים בשבת כדי שיהיה עוד מים, היו עושים הבערה בשבת. הבערה זה אחד מלמדת מלאכות. באו חכמים ואמרו להם, ראה, מה אתם עושים? הם היו גם מפולפלים, רמאים. אמרו, לא, כבוד הרב, זה אנחנו חיממנו כבר בערב שבת, אנחנו הכנו הרבה מים בערב שבת. וזה שקר, זה לא נכון. הם היו מוסיפים אש, מוסיפים את הבעירה למדורה בשבת. יוצא שזה חילול שבת, אז אסור ליהודי, להשתמש בדבר שנעשה בו חילול שבת. אז הגמרא אומרת שגזרו גזרת הבלנים שאסור להתרחץ במים חמים בשבת. זאת אומרת, מכוח הגזרה, אפילו במים שהוחמו מערב שבת, ניקח לצורך העניין, אני יש לי תרמוס 20 ליטר, תרמוס ענק, מילאתי אותו ביום שישי, הרתחתי מים, מילאתי את התרמוס הזה בערב שבת, עכשיו אני בשבת בצהריים, חזרתי מהתפילה וחזרתי מהשיעורים, כולי מים, נוטף זיעה, אני רוצה לקחת את התרמוס הזה ולהתרחץ, לשפוך עליי מים מהתרמוס הזה ולרחוץ את כל גופי. ההלכה היא
אסור בשבת לרחוץ כל גופו, אפילו במים שהוא חם הוא מערב שבת, למה יש את הגזרה של הבלנים. מה שכן מותר, זה פניו, ידה ורגליו. לאו דווקא פניו, ידה ורגליו, אלא אפילו איבר איבר, זאת אומרת, את היד שלו, את הרגל, כל עוד שהוא חוצ... לא מגיע לרוב הגוף, עד חצי הגוף, זה מותר, כי על זה לא גזרו חכמים. הגזרה הייתה דווקא אם אתה מתרחץ כל הגוף, אבל אם אתה, במים חמים, כן, אבל אם אתה רוחץ את החלק מהגוף, בזה אין בעיה. מה זה חלק? כאילו אתה עושה לאט לאט לאט. אני אומר איבר איבר, כל עוד שאתה לא עושה את כל הגוף. קטע זה, כן, כן, אבל אתה לא מגיע לכל הגוף. רוב הגוף, עד רוב הגוף. ברגע שאתה עובר, אתה רוב עשו. בסדר? יש רבי עקיבא איגר, אגם רבי עקיבא איגר, מביא אותו הביאור הלכה בסימן שין חבר, הביאור הלכה הראשון. אומר, הרי זה גזרת חכמים, נכון? חכמים גזרו שאסור להתרחץ בערב שבת, בשבת, אפילו במים שהוא חם הוא מערב שבת, זה גזרה של חכמים. אומר רבי עקיבא איגר, אבל הגזרה הזאת היא, חכמים לא גזרו עד כדי כך במי שהוא מאוד מאוד מצטער והסטיניס. אומר רבי עקיבא איגר, לא גזרו חכמים שיהיה לו אסור להתרחץ בשבת. לכן, אומר רבי עקיבא איגר, מביא אותו, כמו שאמרתי, הביאור הלכה ברש שין חבב, הלכות הרחיצה בשבת, שמי שקשה לו מאוד מאוד, וקשה לו מאוד, אבל לא, מה זה קשה לו? לא, עכשיו כל אחד יגיד, וואי, עכשיו אני חם לי מאוד. זה בן אדם שהוא גם באמצע השבוע, יש לי תלמיד אחד, אמר לי, אני, אם אני לא מתרחץ פעמיים ביום, יש לי חביבי, כל הגוף שלי מגרד. אז זה מותר לו גם בשבת להתרחץ. אבל אדם סתם שהוא מתפנק, זה לא איתרנו בשבת. אדם עדיין, כמו שאמרנו, שהוא ממש קשה לו מאוד מאוד וחם מאוד מאוד, מותר לו להתרחץ בשבת, בשבת. אותו דין, יולדת. האישה ילדה בשעה טובה מוצלחת, ותוך שלושה ימים יש לה דין של חולה שיש בו סכנה. עד שבעה ימים חולה שאין בו סכנה. אז בתוך השלושה ימים האלה, ודאי שהוא בתוך השבעה, אם היא צריכה להתרחץ במים חמים, גם לה אפשר להקל. או כמו שאמר פה החכם, תינוק שגם צריך לרחוץ אותו לצורך הגדילה שלו, כמו שהגמרא אומר, שרוחצים את התינוק, זה מגדל אותו, זה מחזק אותו. גם כן מותר, אבל זה בתנאי שרוחצים אותו כל השבוע יום-יום. אבל אם לא רוחצים אותו כל השבוע ורק בשבת, האמא החליטה לרחוץ אותו, זה לא. השאלה היא, אחרי שאמרנו שהאדם שהסטיניס, מותר לו להתרחץ, השאלה היא, האם מותר להתרחץ מדוד שמש שיש בבית? מתקנים אחרים שיש בבית, אם זה עובד על סולר או יונקרס, כל הדברים האלה אסורים בשבת. כי ברגע שאני פותח את המים החמים, נכנס מים קרים, יש בו יפה מאוד. כולם פה מבינים. השאלה היא, מה קורה בדוד שמש? שמים התחממו בדוד שמש, האם מותר להתרחץ בשבת במים של הדוד שמש או לא. אז יש בזה באמת מחלוקת לפני בערך 50 שנה, נדמה לי בערך 50 שנה. כתב על זה מורנו רבן חם עובדיה עליו השלום, זכותו יגן עלינו. בחלק ד', יביע עומר חלק ד', סימן למד ד'. זוהי התשובה הכי הכי ארוכה שלו ביביע עומר. תראו כמה ישב עליה וכתב וכתב וכתב. הוא אומר שהוא ישב עם האנשים שבונים את הדוד שמש, את הדוודים האלה, איך המערכת של הקולטים פועלת, ישב עם כמה וכמה אנשי מקצוע שמבינים, כדי לראות איך באמת הדוד שמש עובד, איך הקולטים עובדים. והוא הגיע למסקנה, מה שאמרו לו, שהשמש, קודם כל אני אקדים הקדמה, הגמרא אומרת, הגמרא גם בשבת,
גזרו תולדת האור, תולדת חמה. את תולדת חמה. זאת אומרת, אם אני לוקח ביצה בשבת והגג של האוטו שלי רותח מאוד מאוד מאוד, אתם יודעים, האוטו בקיץ יכול להגיע למעלות של 90 מעלות אפילו, בשבת הוא לוקח ביצה ושובר אותה על הגג של האוטו בשבת, זה מותר בשבת או לא? מותר. אה? מותר. זה אסור. אסור. למה? זה נקרא תולדת חמה. הפח התחמם מכוח החמה, נכון? האוטו, הגג של האוטו התחמם מכוח החמה, ועכשיו זה נקרא תולדת חמה. וחכמים אסרו תולדת חמה, אנטו תולדת האור. אם אני אבוא ויתיר תולדת חמה, יבוא ויגידו אנשים, מה לי? תולדת חמה, מה לי תולדת האור? אנשים יתבלבלו, ולכן אסרו תולדת חמה, אנטו תולדת האור. מה שאין כן, חמה באור, לא יבואו להתבלבל. ולכן אדם ייקח למשל ביצה, יתפוס אותה ככה ביד, בשמש, והחמה הזאת תבשל לו, זה מותר, זה נקרא חמה. הירתה בן עוזיאל כותב, עם ישראל שיצאו ממצרים, איך הם בישלו את ה... כתוב שם, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, וגוד נסות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יכלו להתמעמיה וגם צדה לא עשו להם. אומר הירתה בן עוזיאל, אתה יודע איך הם הפו את המצות של את העיסה? שמו אותה על הראש שלהם, והשמש היא אהבתה להם את המצות. הנה, אז אתה רואה, על ידי השמש, מה זה, איך בדיוק איזה המצה הייתה טעימה או לא. אבל מישהו סיפר בשבת, שמעתי להם את ההלכה הזאת, אמר לי שבים המלח מישהו גם כן לקח איזה תבשיל משהו, בים המלח שם חום חזק, ובישל אותה בשמש. אז אמרנו, חמה תולדת חמה, אתו תולדת האור, גזרו, אבל חמה באור, לא גזרו, אדם יודע, זה חמה וזה אור. עכשיו, השאלה היא מה נקרא הדוד שמש, האם זה נקרא תולדת חמה, או שזה נקרא חמה עצמה. אז חם עובדיה עליו השלום, הוא נוקט להלכה שהדוד שמש נקראת חמה עצמה, זה לא נקרא תולדה. מה זאת אומרת? לא שהשמש מחממת את הצינורות ואת הקולטים, ואז הקולטים מחממים את המים ואז המים מתחממים, לא, אלא השמש מחממת ישירות את המים. אז למה יש לי צינורות שחורים וזה בתוך קולטים? זה כדי לצמצם את הקרניים של השמש. אבל למעשה המים מתחממים מכוח השמש גם בלי שיהיה לי את הקולטים האלה. והקולטים הם רק לצורך לצמצום. זאת אומרת, אני ניקח דוגמה אחרת. אני אקח סיר מים, ייקח אותו וימלא אותו במים, ישים אותו בשמש, אחרי כמה זמן אתה תבוא ותראה שהמים חמים. אבל הוא מתחמם חזק כמו עם הקולטים. יפה, יפה מאוד, נכון? אבל זה מה שטוען חכם עובדיה, שהקולטים הם בסך הכל מצמצמים לך את הקרינה, את השמש למקום אחר, אבל למעשה השמש מחממת ישירות את המים, ולכן זה נקרא חמה עצמה ולא תולדת חמה. שיהיו, מה הבעיה? כן, אבל זה לא חמם את הקולט. נכון. הקולט, המים עובר דרכו. זה מה שהסברתי. הקולט הוא בסך הכל מצמצם לי את המים שיהיו פה. במקום שמתפזרו, ואז המים ייקח להם הרבה שעות להתחמם, זה כמו ששמתי, לקחתי סיר או פליה, שמתי את מילאתי אותה במים ושמתי את הסיר הזה בשמש, התחמם המים, התחמם. ממילא זה לא נקרא תולדת חמה אלא חמה עצמה. ולכן דעת חכם עובדיה, שמי שרוצה להשתמש בשבת במים החמים של הדוד שמש לצורך רחיצת כלים או פניו, ידיו ורגליו, זה מותר. אבל כמו שאמרתי, לא לרחוץ כל הגוף. יש אנשים אומרים, רגע, חכם עובדיה עליו השלום התיר לי להתרחב בדוד שמש. התיר לי לרחוץ בדוד שמש, ידה פנה ברגליו, או איבר איבר, או בכלים. אבל כל הגוף הוא לא התיר. אמרנו, מי שמתיר כל הגוף זה הגאון רבי עקיבא איגר, אדם שהוא איסטיניס, וקשה לו מאוד מאוד החום, פה יש את הכולה שיכול גם כן להתרחץ בשבת. אני אומר, אם הרב עוד יוסף, פניו ידיו, אם הראשון אנחנו אומרים שאסור, זה אסור.
מה זה עניין של... לא, ידע פנה ברגליו, גם אם חיממת מים מערב שמות מותר לך. אין בעיה. זה לא... תיקח דוד שמש. לא, אין דוד שמש. יש לך מים בדוד של המחם. מותר לך לקחת מאותם המים ולרחוץ, ידע פנה ברגליו. אין בזה את הגזרת הבלנים. או, יפה מאוד, יפה, יפה מאוד. זהו. חכם מסעוד שואל שאלה טובה. יפה מאוד. חשבתי שהוא תכף ישאלו, הנה, ברוך השם שאל החכם. או. יש לנו דין בשבת. יש לנו דין בשבת. דין של גרמה. מה זה גרמה? אני לא עושה את הפעולה ישירה, אלא אני עושה רק גרמה, זאת אומרת אני גורם לפעולה שתהיה. רוב הפוסקים סוברים שגרמה בשבת מותר. פה זה גם עוד, תוסיף שזה דרבנן, וזה פסיק ראשי דלא ניחלה. הרב שם מביא כמה צירופים, א', שזה גרמה, גרמה בשבת לא ניחלה. מאיפה אני אתן לכם דוגמה שגרמה בשבת? זה מצוי במקרר. מקררים, אדם פותח המקרר בשבת, ואחרי כמה שניות המנוע מתחיל לעבוד. למה הוא התחיל לעבוד? מה קרה לו? יצא הכור. לא יצא הכור, בגלל שנכנס חום. החום שבחוץ הוא יותר חזק, זאת אומרת יש לו כוח להיכנס. כי הוא, יש הטמפרטורה היא שונה, אז ברגע שפתחת את המקרר, והמקרר מרגיש שהטמפרטורה שלו לא נשאר אותו דבר, המנוע שלו מתחיל לעבוד. איך מותר? איך מותר? ברגע שפתחתי את הדלת, אני גורם למנוע שיעבוד בשבת, איך זה מותר? התשובה היא? או, יפה מאוד. קודם כל, כמו שאמרתי, זה נקרא גרמה. מה זה גרמה? הפעולה שלי לא נעשית מיידית, לא נעשה ישירות. זאת אומרת, אם הייתי פותח את המקרר וישר המנוע היה עובד, זה היה בעיה. או יש מקררים, אתם יודעים, המקררים החדשים, שאתה פותח את המקרר, נדלקת נורה. או שהוא יש לו רישום בכרטיס, זה בעיה בשבת, צריך לנתק את המקרר הזה ביום שישי מהפעולה המכנית שלו. אבל המקררים הרגילים שאין להם את הנורה או אין להם כרטיס. היום התקינו מקרר, יופי, טוב מאוד, בסדר. התקינו מקרר עם היום, אוטומטי, רוח השנה. אתה יודע, מגיע חג, מינוק ומפסיד. טוב, ברוך השם. אז מי שרוצה באמת לשמור ולהדר בדברים האלה, הוא יכול. טוב רבותיי, זה ההלכות שאמרתי, שני ההלכות. עוד כמה דקות שנשאר. אני רוצה... סליחה? בפרשה הקודמת אני אתחיל. סוף פרשת נשא, הקדוש ברוך הוא, ברגע שהיה חנוכת המשכן, הנשיאים הביאו 12 קורבנות, והיא המקריב ביום הראשון, מי פה חזן יודע? נחשון בן עמינדב למטה יהודה, הקריב את קורבנו, קערת כסף אחת, 30 ו-100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, נכון? ביום השני הקריב... צי שכר. יפה מאוד. מה הוא הקריב? אותו דבר. ביום השלישי... זבולון. מה הקריב? אותו דבר. ורבותיי, השאלה נשאלת מאליה. אנחנו יודעים, רבי עקיבא עליו השלום, היה דורש... על כל תג ותג היה שואל ומסביר למה התורה כתבה פה תג כזה. כל תג ותג היה לו משמעות. איך זה יכול להיות פה? התורה כותבת לנו 12 פעמים, חוזרת לנו על אותם הפסוקים, אותם הקורבנות,
קערה אחת כסף, 70 שקל בשקל הקודש, מזרק אחד כסף, הכל, הכל אותו דבר. אין שום שינוי. כל השבטים הלכו לצורף אחד. אמרו לו, כבוד הצורף, אתה עושה לנו קערה אחת. המשקל, אותו דבר כמו שעשר יהודה. וכן הזה הדרך, 12 נשיאים מביאים כל הקורבנות שלהם, אותו פער, אותו משקל. אם כן, השאלה נשאלת, למה התורה חזרה וכתבה לנו את 12 הפעמים? שאלה נוספת, כמה עגלות היו בסך הכל? 12. עגלות. מי יודע? שש עגלות צהר. יפה מאוד. זאת אומרת, עגלה לשני נשיאים. למה? למה פה בקורבה שבקורבנות ובקערה אחת כסף אתה אומר, הנשיאים הביאו, כל אחד שווה לשני. פה בעגלות צהב אתה אומר, שני נשיאים מביאים עגלה אחת. למה? למה שכל נשיא לא יביא לבד עגלה שלמה? מוריי ורבותיי, אומר הרמב"ן, יסוד גדול, מוריי ורבותיי, וזה מוסר השכל בשבילנו. יהודה הקריב ביום הראשון, כמו שאמרתי, קערה אחת כסף, 70, מזרק אחד כסף, 70. בא הנשיא השני, נשיא שכר, אומר, רגע, יהודה הקריב קערה אחת כסף, משקל כזה וכזה. יש לנו הלכה, מעלין בקודש, נכון? מעלין בקודש. הוא הביא משקל כזה, אני אוסיף עליו. בא השלישי, אמר, רגע, יהודה יקריב ככה. יששכר, אני אבוא ואתן יותר. נמצא שהראשון, יהודה, אומר, וואי, אולי באמת הייתי צריך להביא יותר. הוא מתבייש מפני האחרונים שהביאו יותר, וכן הזה הדרך. אומר הרבן, השבטים עשו יד אחת כולם. אנחנו מכבדים כל אחד ואחד, הלכו וצורף אחד, אותו קערה, אותו משקל, אותו מזרק, אותה בהמה, שכולם רצו להחשיב את השני, לייקר את הזולת, לייקר את החשיבות של הבן אדם השני, שחלילה וחס הראשון לא ייפגע. אומר הספרנו, רבותיי, דבר מאוד מאוד חשוב. אז למה עגלה על שני נשיאים? לכאורה, היה יכול כל שבט ושבט להביא עגלה. למה עגלה על שני הנשיאים? אומר הספרנו, אך שבטים אמרו, ריבונו של עולם, תראה כמה יש בינינו אחדות שאנחנו מביאים עגלה אחת בשותפות. תראה כמה שותפות חשובה בינינו, כמה אחדות חשובה בינינו. לכן אומר הספרנו, לכן הקריבו עגלה אחת על שני הנשיאים. הרלב"ג על הפרשה שלנו בעלותך שואל שאלה מאוד מאוד יפה. עשה לך, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, עשה לך שתיך צוצרות קסם, מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות. אם משה רבנו היה צריך לקרוא על העדה, מה היה אומר? איך היה עושה? תוקע. נכון? מתעקו בהם ונועדו עליך הניסים. שואל הרלב"ג, למה היה צריך את החצוצרות האלה? משה רבנו היה מלך. חסר לו האנשים, חסר לו שליחים. היה קורא לעשרה, לשליח אחד. אומר לו, עכשיו אתה הולך ומודיע לכל הנשיאים או לכל העדה שאני, יש לי אספה דחופה לדבר איתם על איזה עניין, שכולם יבואו. אומר הרלב"ג, נתאר לעצמנו, השליח הזה היה הולך קודם כל לנשיא, דוגמה, היה מגיע לנשיא גד. היה הולך אחר כך לראובן. היה פה פגיעה בשבטים, למה הוא הלך לזה לפניי, וזה הזמין אותו לפניו. ונתאר לעצמנו שאחד מהשבטים לא היה בבית, אולי היה שומע את ההודעה, אז הוא היה נפגע, מה זה? משה רבנו לא חשב עליי. משה רבנו לא הזמין אותי. אומר הרלב"ג, שחלילה וחס, שחלילה וחס לא יהיה שום איזה הווה אמינא, שחלילה וחס חלישות דעת. משה רבנו אומר, עשה לך שתי חצוצרות כסף,
ברגע שכולם ישמעו אותך, ישמעו את היום יש אזעקה, כולם שומעים. אין מציאות שאדם לא ישמע את האזעקה. למה? אזעקה חזקה. אותו דבר גם פה. ברגע שישמעו את החצוצרה, אין מי שלא ישמע את החצוצרה, אין מי שיהיה לו תביעה, למה השליח הזה הגיע לפני, הלך לזה ולא בא לפני, למה הוא מכבד את השני יותר ממני, שחלילה וחס לא תהיה שנאה בין השבטים. אבל אם כן נגיד לגלל השבטים, אם כן נגיד ששבטים מקלו אחד בשני בגלל... אנחנו מדברים ביונסים הכי הקטנים, זה בדקי דקות, לא עכשיו הוא יבוא להגיד לו, תשמע, אתה לא באת אליי ולא כיבדת אותי, משהו קטן, וזה גם. כמה רבותיי אנחנו צריכים לשמור על בן אדם לחברו, כמה אדם חייב בכבודו של השני, לא ודאי לא לפגוע בו אלא להיזהר בכבודו, זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת כל הסותר לא של חברו נותן חלילה וחס סטירה לחבר שלו. אתה יודע מה הגמרא אומרת? זה כאילו סותר לאור של שכינה, זה כאילו חלילה וחס, אתה טענה, סתרת חלילה וחס לקדוש ברוך הוא. אנחנו מבינים מה זה. למה? אתה יודע, האדם, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, האדם הוא יציר נברא של הקדוש ברוך הוא. זה הבן של הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול להגיד לו מילה כזאת? איך אני יכול לפגוע בו? אז זה בן של מלך, בנים אתם לשם אלוהיכם. אז אם האדם באמת ייתן את הדעת ויחשוב על הדברים האלה, יתבונן בהם, אז ודאי, לא רק שהוא חלילה וחס לא יפגע בשנים, לא יאיר לשנים אתה שלא צריך להעיר, אלא גם יכבד אותו. כי מכבד, די? כבד. שם יזכנו. ברוך ה' לעולם. אמן.